Eso, il cuore Haron. אבא הולך עם מאשקה לקבל השחרור. שלישי, משחררים את מאצ'קה. אוקיי, בסדר גמור. דיברו עם ההורים? שואל אותם אם זה באמת יותר טוב? אנחנו לא דיברו, אנחנו כעובדה מלמדים כך ההורים עכשיו. מצוין. איך איזה יפה את בוורוד. איזה מתוקה את האהובה שלי. טוב, אז אנחנו עכשיו ניקח לבדיקה, אפשר לדבר. זהו, אנחנו משתחררים ממאיושקה. ביקור האחרון שלנו באיכילוב. אוי, כמה אני נפוחה. זהו. מלבישים אותה שם, ואנחנו עוד מעט יצא הביתה. הייתה חוויה מטורפת, חזקה, ואני מאוד מאושרת שאנחנו יוצאים עכשיו הביתה. היינו פה 36 שעות וזהו, והולכים לפגוש את הקטנים שלנו, לספר להם מה העניינים ומה קורה. לא יודעת, תבכה. אבא, תגיד כמה מילים. כמה מילים? אחרונה, נו, די, זו פעם אחרונה שלנו פה. שלך. אתה תיזהר ממני. למה את הלכת לכל מיני נביאי זעם? זה הוא מדבר שיש לו. החלון האסטרולוגי שלו נפתח עוד שנתיים לעוד ילד. השלי נסגר, מאמי, היום. תראה איזה יופי. אני לא הבאתי חלונות. תראה איזה שלמות של ילדה הזאת. תראה את הלחיים. תראה את הבמוזיצ'קה שלי. איזה בומונה. אתה מתרגש? עכשיו? בכלל. כבר אחרי. מה, צ'פטר חדש עוד מתחיל לנו. Three dragons. יש לנו. ססון ים. ססון ים. יש לנו שתי בנות עם ססון ים כבר. אחת עם המוצאת שם ססון ים. עכשיו למאיוש עושים בדיקת דם. לוקחים דם פעם אחרונה ואני לא רוצה לראות את זה. מאוד קשה לי. כשדוקרים אותם, אז עומריק נשאר ואני יצאתי.